שלום לכולם וברוכים הבאים לשיעור בניתוח טכני, והיום נלמד על מהי מגמה. מגמה בעצם ניתן לומר מחולקת לכמה סוגים שונים. יש לנו מגמה עולה, יש לנו מגמה יורדת ויש גם מגמה צידית. מגמה עולה מוגדרת בעצם על ידי רצף של שיאים עולים וביחד איתם שפלים עולים, ובכך הגדרנו בעצם את המגמה העולה. במגמה יורדת מוגדרת על ידי רצף של שיאים יורדים ובעקבותם גם רצף של שפלים יורדים, והגדרנו מגמת ירידה. במידה ואנחנו מסתכלים על גרף מניה, ניתן לזהות שיאים עולים ושפלים עולים, ובכך בעצם הגדרנו את המגמה העולה. ובמגמה יורדת אותו זה זהה, רצף של שיאים יורדים ורצף של שפלים יורדים, והגדרנו מגמה יורדת. עד כאן להיום השיעור על מגמה בניתוח טכני. אתם מוזמנים להיכנס לאתר האינטרנט שלנו, ובו תוכלו להקשיב לעוד שיעורים חינמיים שניתן ללמוד בהם על ניתוח טכני, וכמובן על אסטרטגיות המסחר שלנו שנלמדות בקורסי המסחר שלנו בסימפל טרייד. אם יש לכם שאלות, נשמח לענות על כל שאלה בטלפון או באימייל. אנחנו מודים לכם שהקשבתם לשיעור שלנו על מגמה בניתוח טכני. תודה ולהתראות מסימפל טרייד, סחרו פשוט.